ספר ירמיהו, פרק א', מאת לוי סודרי. דברי ירמיהו בן חלקיהו, מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין, אשר היה דבר אדוני אליו בימי יושיהו בן אמון מלך יהודה, ב13 שנה למולכו. ויהי בימי יהויקים בן יושיהו מלך יהודה עד תום 12 שנה לצדקיהו בן יושיהו מלך יהודה עד גלות ירושלים בחודש החמישי. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, בטרם אצור חווה בטן ידעתיך, ובטרם תצא מרחם הקדשתיך, נביא לגויים נתתיך, ואומר, אדוני אלוהים, הנה לא ידעתי דבר, כי נער אנוכי, ויאמר אדוני אליי, אל תאמר נער אנוכי, כי על כל אשר אשלחך תלך, ואת כל אשר אצווך תדבר, אל תירא מפניהם, כי איתך אני להצילך, נאום אדוני.